כדאי שנמשיך את השיר
סוסמבה! בסדר, אז נמשיך אותו, הכל טוב. אופק! זה ממש טוב. אני לא מבין, כל הזמן כאילו אני מקבל מסרים, פשוט אני לא מבין. זה טוב, כן? זה אחלה. אני ממשיך את זה. את נכנעת? נכנעת? נכנעת. זה בסדר שזה לא קורה גם לפעמים, כולנו בני אדם, כל בסדר, אבל הנה זה... בוא נמשיך. עדיין לא בן אדם. וואו. לא. בוא נעצור את זה כאן. אתם שומעים את הצילים שלו, איך זה הגיוני בכלל? לא, בוא נעצור את זה כאן, עד שמעליבים אותי אישית. אופק! כן? תמשיך. להמשיך את ההופעה. אופק? אופק! פשוט תמשיך. אמא של... אופק! לא יודע, אני לא יודע, כאילו איך... לא יודע, אופק! אמא שלך התקשרה אליי. אני יכולה להגיד רגע משהו?
הודעה מהפקה. אופק, אמא שלך התקשרה. היא אמרה שהכל ממש בסדר. אני בסדר כשאני מבין את המספר שלה. מה קורה? אנחנו כאילו נגנים פה מלא זמן, איבדנו רגע תחושת זמן, אנחנו בסדר פה? אתם רוצים להסתכל כאילו לא? אוקיי? יאני נמשיך? יופי. יש פה עוד הודעות, אני לא יודע. חשבתי שזו הופעה שלי, אבל לא יודע. רגע, הנה בואו תדברו למיקרופון. אני לא יודע אם אנחנו... מה אתה רוצה לומר? חבר'ה, זה לא נוח מודעות. אופק, אמא שלך התקשרה, היא אמרה שזה ממש בסדר. זה ממש בסדר. הפסטיבל הזה הוא ממש... היי, אופק, אמא שלך התקשרה, אפשר אני לא מבין למה כולם מדברים על אמא שלי ואמצע ההופעה שלי, כאילו... אופק, בוא ממש לא איך חשבתי שזה ילך. כל מי שלא בהופעה, לרדת מהבמה, תודה. ממש לא חשבתי שכאילו... שדברו על אמא שלי כאילו... לא יודע, באמת הכל בסדר גם. באמת אין סיבה מישהו שם לב שיש רקדן. אמא של אופק התקשרה, והיא אמרה שהכל ממש בסדר. יש להם פריבילגיה. אולי נשים את האופק פה? תודה לכל מי שעוד פה, איך אתם מודרים עכשיו. אולי נשים פה. נשים אותו כאילו, פה, ממש כיף נגע לכם תכל'ס. אם אני אומר משהו בכנות. כיף לנו.
זווית מצוינת, נויה. לא, מה, לא, כאילו אין להם קליון. כל עוד יוצאים סגן זה אולי לא רק שנעשה סרט. הנה הסרט שלך. אני רוצה סרט שלך. זה יעצור. את הסרט הזה לתחת, פוסטוק. תודה לעמית על סום, תודה לאיתם בבוסטוק, פאקינג שבלולים, זה פאקינג כיף להיות פה, המקום הכי טוב בכל העולם. יואו, איזה מלא אהבה מכם, מרגש ממש, תודה. מחנה. אין עוד שירים, ניגענו את כל האלבום, הראשון, השני, העתידי. לא, אני לא יודע מי אני חייב. וואי, אבל שכחתי, אבל אופק, שכחנו לנהל את השיר. יש את השיר. לא נורא. פאק. טוב, שמעו אותו בספוטיפיי. לא, תנגנו את השיר! וואי, לא את השיר החדש, פאק. תנגנו את השיר החדש! עד שכתבנו שיר, בסוף לא ניגענו אותו בכלל. אתה חושב שיש להם שיר? שיר? אני חושבת שיש להם שיר באמת, אבל שאופק כתב. בוסטוק, ביקשנו שנעשה סרט, זה הסרט. תופים? שבט התופים. בוסטוק, אתה חושב שיש להם שיר אבל? די.ג'יי אופסי השכיב אותנו לישון, אנחנו כולנו נגיד תודה רבה יאיר ואופק ולכל האומנים המדהימים שהופיעו היום והביאו את האומנות המדהימה שלהם והפקידו וחיממו את הלב ואת האוזניים שלנו, הם גם חיממו אותם.